ginawa ninyo sa kanya, gusto kong pagbayarin kayo isa-isa, ibalik sa inyo ang lahat. Bata, alam mo ba ang patakaran? Sa harap ng maraming tao, naglakas loob kang manakit ng tao. Dito kayo nangahati ng isang matanda. שלא לוקחת על עצמה, כל זה נשאר פתוח כמה שנים תקופה היום, גם אם איראן תתקוף אולי בלילה או 2 לילות. Ikaw si Gujaywan. Sinong niloloko mo? Nagdadrama ka na naman, ikaw. Binabati kita. Talagang dalawang magagandang balita ang dumating sa iyo ngayon. Eto, dala ko ang appointment letter mo. Tingnan mong mabuti. Tingnan ninyong lahat ng mabuti. Appointment letter. Santiago Group, Eduardo Chua. Ito ay posisyong pinili ni President Wu. Dito. May pirma ni President Wu. Nakita mo na ba? Sa hinaharap, sa harap ni President Wu, magsalita ka naman ng mabuti para sa akin. Sige, sige. Ikaw, HR manager, paano ka ba nagtatrabaho? Kinansela na ang appoint niya, hindi mo ba alam? Anong nangyayari? Sino naman siya? Isang waiter lang. Pabayaan mo. Shiksin. Ngayon, ano ang nasa isip mo? Kailangan ba talagang Sa akin sa diretso. Dahil hindi ka takot sa matay, ibigay ko sa iyo ang Talaga, sinabi para sa akin. Hindi ako magpapalihan. Pasensya na sa iyo. mamatay ka na. תמה na. בהמשך היום בשמיים מתגרים, הטמפרטורות רגילות לעונה. אחר פוגש ירידה קלה kami, karapat-dapat ka ba? Bakit hindi ako karapat? Ako ang tumulong sa Santiago Group makaligtas sa krisis 3 taon na ang nakaraan at agad na itinaas ang Santiago Group sa pambansang market cap sa unang pwesto. Sino ang magsasabi ako si Juan Santiago ay walang kakayaan o hindi karapat-dapat na mangibabaw sa inyo? Kung wala na kayong sasabihin, mag-order na tayo. Puta. Ay, ano ba ako? Itlog na may kamatis. Sinabawang tilapia. Ang kurikot naman. Tama na. Chairman Mikey Sebastian, bakit tao? Chairman ng Global Chamber of Commerce.
לא שלך שאלה לעולם, משתף אותך. איש לא יש לי, חיים אלון, יכול להיות שהתשובה לחסרות הקרובות בדיוק. כן, זה לא באמת בין הנושא של הגנים באופן מדויק, אבל ראינו ש... השאלה יותר משמעותית זה אם מותר בכלל לכתוב את העניין הזה ויש ניסיון לא כל כך טוב לאיראן ולכן גם מכאן צריך להיות הפריחה וזה בעצם. יש לי שאלה שאני אפשר לנסות בדקה, אבל בוא ננסה. תמיר שואל האם ההסכם הזה שונה מההסכם שנחתם באיראן. באיראן ואומר אי אפשר לדבר ככה על המשך הדרך. טראמפ בן 80 היום. אני מאוד רוצה לחזור להסכם, לחזור להתקדם, ראש הממשלה מחליף אותו, מיד, נעשה מסע קצר אחורה בזמן, בין היחסים, בין המצח. בואו ננסה לפרק את זה, כי זה קצת שונה, אני חייב לומר, מהסבב הקודם שראינו, גם מלחמת 17 שעות. אז היה זה אברהים ריזאי, אדם מוכר, בכיר מאוד, מקורב לפקידי משמרות המהפכה, שאמר תהיה תגובה ואכן הייתה תגובה. היום אותו ריזאי מדבר, הוא לא מאיים, צריך לומר, הוא לא מאיים, הוא אומר, צריך לרסן את ישראל, אבל אותו אדם שאז איים וקיבלנו את התשובה, היום לא מאיים. מי כן מאיים ומי כן מדבר? שניים, קודם כל ישנו ערוץ מקורב למשמרות המהפכה, שמבטיח גשם של טילים, אבל זה ערוץ, זה לא בשמו של אדם, והאדם שכן מדבר, לא מאוד חשוב, אני חייב לומר, אדם בשם סרדל אסדי, הוא בכיר בחאתם אל-אנבייה, והוא אומר שאני מצטט, הפשעים הללו לא יישארו ללא מענה. האם זו הדרך של הידעי? שוב אני אומר, יכול מאוד להיות שאנחנו נחזה בזה. יש עוד נקודה מעניינת בעיניי, וזה באמת אקט איראני, וזה מה שהם עושים מיד אחרי התקיפה הישראלית בדחיה, וזה באמת לסגור את הורמוז, שאלת מליה, וזה חלק באמת מהתגובה או ההתנהלות האיראנית. אנחנו אומרים באיראן, מתנהלים, או לפחות מנסים כחלק מהמשא ומתן לעצור את ישראל. אז הם הודיעו שהם סגרו את הורמוז עד להודעה חדשה, לא יודע כמה צריך להתרגש מזה, כאמור חלק מהמשא ומתן. ואם אנחנו מדברים באמת על הורמוז, אגב אותו הסכם שהולך ונרקם, זו נקודה בעיניי שהיא מעניינת, כי יש הדלפות איראניות, איך נראה ההסכם הזה. וחלק מההסכם, לפחות לפי האיראנים, יש הפסקת אש מלאה, לא רק באיראן, אלא גם בלבנון. ואיזה אנחנו צריכים? וכשאנחנו קוראים את הדברים של קליבאף, שהוא מדבר על התחייבויות אמריקניות. מזכיר גם את הדברים. גם על זה חרור, תודה רבה, תשאר כמובן קרוב. רגע, דבורי עדיין שם, אנחנו רוצים לשמוע את התוספת של ניר. שאמרת כאן חן, בישראל ובצה"ל מערימים את ההילוך, הייתי אומר, בפעולה בלבנון כדי להספיק, אם תרצו אפילו מרוץ נגד הזמן, מתוך הבנה שבאמת יכול להיות שאנחנו נראה את האמריקנים חודלים את האש ונכנסים כאן בעצם להפסקת אש שלא תאפשר המילות של חיים כהן ויוסי שטרית מחכות לכם בחנויות 7-8 ביולי. עוטף כמו ענן לבן, נשמה. 20% הנחה על מגביה שיער מקצועי. אנשים ברחו, אנשים פחדו, אנשים התחברו. לראות בכל התהליך. התנועה המרכזית, הערב. עמית סגל הוא בן כספית, המבחן הקרוב של נתניהו. האם יגיב על הירי הצפוי מאיראן במידה וטראמפ מתנגד? החתימה על ההסכם בין איראן לארצות הברית נדחתה. טראמפ מתעקש, קרובים מאוד להסכם. למה הבכיר במפלגה של אייזנקוט לא מתחייב שלא ישב עם נתניהו? פאנל הפרשנים. וחגיגות יום הולדת ה-80 של טראמפ יכללו זירת היאבקות מחוץ לבית הלבן. כך נראה הביקור האחרון